שלום לכם, אני גדי, ואלה הכותרות שכדאי לדעת. רמטכ"ל חדש לצה"ל, אייל זמיר, אושר על ידי הממשלה, יעלה לדרגת רב אלוף וייכנס בקרוב לתפקיד שאין בו הנחות. הרשת החברתית שהקים נשיא ארצות הברית טראמפ לפני שנבחר, Truth Social, שקועה בצרות. בהתחלה השווי שלה זינק לשמיים, אבל את 2024 היא כבר סיימה עם הפסד של $400 מיליון וירידה במספר הגולשים. שתי אחיות שנולדו בישראל כתאומות סיאמיות יקבלו פיצוי של יותר מ10 מיליון שקלים. להורים שלהן לא סופר בשעתו שהסיכון לכך קיים, והתאומות נולדו מחוברות בבטן ובמעיים עד שהופרדו. היום הן כבר בנות 26. ואני הלכתי היום לשיננית כמדי חצי שנה וחוזר עם עצת זהב לא לוותר. אמנם זה לא כיף גדול, אבל ניקוי השיניים בקביעות אצל שיננית חוסך בהמשך החיים כל כך הרבה בעיות וסבל. אז זהו להפעם. נתראה מחר.